אתה רוצה שהוא ישיג עבורך תוצאות מסוימות, וכשהוא לא משיג עבורך את התוצאות האלה, אתה אומר, הוא חולה. עכשיו, יש לדוגמה מחלות פופולריות. לדוגמה, המחלה שאומרת שאי אפשר לעבור דרך קירות, או המחלה שאומרת שאי אפשר לעוף באוויר, זה גם מחלה. אם נגיד היית ציפור, ולא היית יכולה לעוף באוויר, היית אומרת, זה ציפור חולה. אבל אם את בן אדם, את לא יכולה לעוף באוויר, את אומרת, טוב, זה לגיטימי, למה? כי הרבה חולים בזה. ונראה, כאילו, כל דבר שאת לא מצליח, כאילו, אם יש משהו שאת רוצה, ואת לא יכולה, אז את אומרת, זה מחלה. אז זה אומר שהרצון שלי, כל דבר זה מחלה, את כבר עכשיו חולה בהרבה מחלות. בעצם זה שאני רוצה... ישבת פעם על כיסא גלגלים, נגיד? לא. עכשיו, אז מה, אבל מצד שני, גם את, לרגליים שלך, יש גבול ביכולת שלהם. את נגיד לא יכולה לעמוד כל היום, אז גם כן נכה במובן מסוים. אלא מה, שאם זה נכות שכולם סובלים מזה, אז אומרים שאת בריאה. מבינה? כאילו אם כולם סובלים אותה מחלה, אז את בריאה. אבל את לא באמת בריאה, את עדיין חולה. נגיד שאת עכשיו נגיד נחשבת לבינם בריא, ופתאום כולם התחילו, פתאום תתפתח למין האנושי יכולת לראות בחושך, בחושך מוחלט. אז יגידו, זאת עיוורת, היא לא רואה בחושך מוחלט. אבל אם כולם לא יכולים, אז אומרים, טוב, אז זה תקין, את לא רואה בחושך מוחלט, אי אפשר. את הבנת? זאת אומרת שכל פעם שאת רוצה משהו, את לא משיגה אותו, זאת אומרת, אני חולה, הגוף שלי חולה. עכשיו, זה בהכרח קשור לאיך חשבת? מה זה קשור לאיך חשבת? כמו שאני לא רוצה משהו, ואז אני כן מקבלת את זה. כמו שהאם הפחד מהמחלה גורמת לי דווקא לחלות. לא בהכרח. לא? לא בהכרח. לא בהכרח. כי תמיד המציאות, כשאתה רוצה משהו, אתה פוחד ממשהו. תמיד זה המציאות, תמיד. זאת באמת האמת. Okay. מתחילה משפט בתמיד המציאות היא שזאת באמת האמת. אפשר להתייחס רגע? כן, להתייחס. בן אדם שלא מרגיש, אין לו מצב רוח טוב, הוא יורד בטונים, אז אחרי זה הוא חולה. מה? יש מצב... זה לא נכון, זה לא האמת. זה לא נכון. תראה, בן אדם שלא מרגיש טוב... שהוא לא מרגיש טוב. בן אדם שלא מרגיש טוב, סליחה, בן אדם שלא חושב, בן אדם שהוא בדיכאון, הרבה פעמים הוא מתאבד ואז הוא מת. האם זה אומר שהדיכאון גרם למוות? שזה שהוא הלך להתאבד זה גרם למוות. אם הוא בדיכאון והוא לא מתאבד, אז הוא לא האמת. יכול גם להיות בדיכאון שלושים שם. רגע, נכון, נכון. זאת אומרת, שמה גרם למוות, הדיכאון או זה שהוא התאבד גרם לזה? לא, אני רוצה להגיד שזה לא תמיד, אבל בדרך כלל, כשבן אדם לא מרגיש טוב, נפשית, עובדת לו תופעה של מחלה. חולה. שמה? אם הוא לא מרגיש טוב נפשית, נניח, דיכאו אותו, הגיזו אותו בצורה בלתי רגילה או משהו כזה. אז? בדרך כלל, אתה יודע מה, לא אגיד אחוזים, אבל הוא נוטה לחלות. למה? לדוגמה, כי... למה? כי אם נגיד אין לו מצב רוח, אז הוא אוכל פחות טוב. אז הוא אוכל פחות טוב, אז הוא יותר חולה. אם אין לו מצב רוח, הוא פחות שומר על הבריאות. הוא פחות שומר על הבריאות, נהיה יותר חולה. אבל לא נהיה יותר חולה, כי יש לו פחות מצב רוח. לא בטוח שיכול להיות שנצחית... אם הוא יתנהג בדיוק אותו הדבר כמו בן אדם בריא, הוא יישאר בריא. אם הוא יתנהג בדיוק אותו דבר, בדיוק אותו דבר, למה? כי הגוף הוא גוף, הגוף זה חומר. אבל הנפש משפיעה על הגוף. איך? אני יודע. אה? כי רגש... הנפש משפיעה על הגוף. אם אתה נבעל, הלב שלך דופק, מתחיל לדפוק למשל מה זה משפיע. בסדר, אבל אם קרה לך, אבל אם קרה לך משהו, שנייה, אבל אם קרה לך משהו, זה בגלל שהלב שלך דפק, זה בגלל שהיה משהו פיזי. זה לא שעצם המחשבה גרמה לכך שתקבל את כפי. לא, אבל נניח אני באה ואני מבילה אותך, אוקיי? זה הרי, זה פיזי, נכון? אני יכולה לבחור לא להיבל, או כן להיבל. לפעמים, נכון, אם מישהו בא ומבעיל. ויש כאלה ש... נכון, אינסטינקט, כאילו. כן, אבל לפעמים יש גם כאלה שלא נבעלים, אז... אלה שלא נבלים כאילו מרגישים רגיל, ואלה שנבלים, אז הם מתחיל לדפוק. זאת אומרת, זה כן יש משהו שמשפיע. או אתה חשוף יותר למחלות, או... אני מסכים, אבל מה שאני אומר, זה שנגיד לדוגמה שמבילים אותך, אז נגיד אתה, יש לך דופק מועץ, ואז נגיד, אחר כך נגיד אתה מגיע להתקף לב לזה. נניח, נניח. אז למה הגעת להתקף לב? כי פחדת, או כי היה לך דופק מועץ? כי היה לך דופק מועץ.
יש דברים, יש דברים, יש דברים שהם עובדות. זו עובדה שאחד התסמינים הפיזיולוגיים של פחד זה נגיד אופק מואץ, נניח. וזה עובדה, זה אין פה מה, כאילו זה לא, אין שאלה, עובדתית. ומה האמת? שגם זה לא מחויב. יש אנשים שכשהם בחרדה יש להם תסמינים של דופק מואץ, יש כאלה שיש להם תסמינים של כל אחד, והתסמינים שלו, גם אין, זה לא תמיד אותם תסמינים. אבל בהנחה שיש לך את התסמינים, אז ברור, אבל השאלה היא, האם עצם זה שפחדת, זה אומר שיהיה לך סרטן? בהנחה שאני אגיד, לא עליך שינויים פיזיולוגיים בגוף. אולי אבל כן, אולי הבאת את זה על עצמך מהפחד. זאת אומרת, אתה נחשפת למציאות כזאת ואתה מתחיל להמחיק את זה. שנייה, אני מנסה להסביר עוד פעם. זה נכון, תראה, אם נגיד מישהו שיש לו דופק מואץ, נניח, זה גורם לו לאיזה מחלה. נניח, אז זה נכון שככל שיותר תהיה בחרדה, אז אם אצלך אחד התסמינים של חרדה זה דופק מואץ, זאת אומרת שהחרדה גם תגדיל את הסיכוי לכך שתהיה חולה בסוף. אבל גם אם היה לך דופק מואץ מסיבות אחרות, גם היית מגיע למחלה הזאת. זה לא דווקא בגלל החרדה. כאילו לא החרדה גרמה לזה, זאת אומרת צריך לבודד, זה משהו פיזיולוגי שיצר משהו, שיצר משהו פיזיולוגי. חרדה זה משהו פיזיולוגי? חרדה זה מחשבה. זה משהו נפשי. זה משהו רוחני, נפשי. אתה מאבד מסוים, אתה הולך לאכול כי אתה רוצה לאכול. זאת אומרת, המחשבה יצרה את הפעולה. עכשיו, אם אתה תהיה רעב או סווה, זה תלוי אם תאכל או לא. אבל אם תאכל או לא, זה תלוי במחשבה שלך אם אתה רוצה לאכול או לא. אז מה זה אומר, שאם תהיה סווה או רעב, זה תלוי אם תרצה לאכול או לא? לא. עוד פעם, אם אתה סווה או רעב, זה תלוי אם אכלת או לא. אם אכלת או לא, זה תלוי אם רצית לאכול או לא. אם תרצה לאכול, תאכל, לא תרצה לאכול, לא תאכל. עכשיו, האם שאך לומר, אתה יודע למה אתה סווה? כי אתה רוצה לאכול. אתה יודע למה אתה סווה? כי אתה רוצה להיות סווה. זה מחויב? לא. אם היית אוכל ואתה לא רוצה לאכול, עדיין היית סווה. ואם לא היית אוכל ואתה רוצה לאכול, עדיין היית רעב. אבל זה נכון שבדרך כלל כשאתה רוצה לאכול, אז אתה אוכל ואז אתה סווה. זה נכון שבדרך כלל כשאתה לא רוצה לאכול, אתה לא אוכל ואז אתה רעב. אבל לא עצם, לא עצם זה שרצית לאכול, זה גרם לכך שתהיה סווה. מה שאני רוצה להגיד, לא כל מחשבה גורמת לזה שתהיה חולה. לא כל מחשבה. אבל מחשבות שנובעות מהרגשה נפשית לא טובה, אוקיי? יכולה לגרום למחלה. מחשבות ש? מחשבות שבאות עקב, נקרא לזה דיכוי. יכולות לגרום אחר למחלה. לאנשים נמצאים. אבל זה לא אוקיי, יש מחשבות שיוצרות אצלך תופעות פיזיות שהן גורמות למחלה, אבל התופעה הפיזית גרמה למחלה, לא המחשבה. ברור, אבל לא. מה היה הטריגר? המחשבה. אבל הטריגר גם יכול להיות מסתם דבר. אני לא מתווכח את זה, תראה, על עובדות. אף אחד לא שואל אותי, היא לא שואלת אותי, תגיד לי, אם אני רוצה להישרף באש, ואני תכניס את היד לאש, אני אשרף? על זה אין שאלה. זה ברור לגמרי, כאילו... זה ברור לגמרי שאם מישהו נגיד הבהילו אותו, אז הוא איבד ריכוז, הוא עשה תאונה, אז זה מה, הוא הבהילו אותו, הוא איבד את הריכוז, הוא עשה את התאונה, אין פה שאלה. השאלה היא אם יש פה משהו מיסטי מעבר. האם עצם זה שהוא חשב מחשבות שליליות, עצם זה, זה גרם לו להיות חולי סרטן? זאת השאלה. לא זאת השאלה. זאת, אמרת, זה השאלה, זה לא השאלה. לא עובדה היא שאם אתה עצבני ואתה תעבוד יותר, אז אתה תישן פחות, ותישן פחות, יותר עייף. זה הבנו. זה ברור, זה לא, זה אין ספק. שאם אתה עצבני יותר, יש סיכוי יותר גדול שאתה עושה תאונה על הכביש, כי אתה פחות מרוכז. נכון, אבל לא בגלל שאתה עצבני, אתה תיהרג בדרך. זה בגלל שאיבדת ריכוז. זה נכון שאם אתה עצבני, יש יותר סיכוי שאתה מאבד ריכוז, יש יותר סיכוי שאתה עושה תאונה. אבל זה לא משהו מיסטי שמי שמאבד ריכוז עושה תאונות. זה לא נכון. אבל היא שאלה את זה בהיבט המיסטי. היא שאלה את זה בהיבט של, נכון? השורש. השורש הרוחני, מה השורש הרוחני של מחלת הסרטן? למה? כי הם, לא היא, הם, יש שמאמינים שיש לך גוף רוחני, גוף גשמי, ואם אתה, או יש לך משהו בנפש שמייצג את היד, ואם אתה תפגום בזה, יהיה לך כאבים ביד. זה מה שמאמינים. ואם יש לך בעיה ביד, אתה צריך לבדוק מה מייצג את היד, לטפל בזה, ולא תהיה לך בעיה ביד. אבל זה לא האמת. עכשיו, זה נכון שהרבה פעמים שיש לך בעיה ביד, ואתה בודק מה מייצג את היד, ואתה מטפל בזה, נעלמת לך הבעיה ביד. אבל זה לא בגלל שפתרת את הבעיה הפנימית. זה לדוגמה, אם נגיד, אתה בודק מה מייצג את יד, יד מייצג את משהו מסוים,
אז אתה משנה את החשיבה שלך, אז אתה גם משנה את הפעולות שלך, ולכן זה פתרת מהבעיה. אבל זה לא בגלל, אבל זה לא באמת שיש הקבלה. אתה יודעת מה אני אמרתי? נגיד, בן אדם נגיד יש לו בעיה, אתה רוצה לתת דוגמה? נגיד שבן אדם יש לו כאבי גב. אז אומרים לו, אתה יודע למה יש לך כאבי גב? מה מייצג גב? גב מייצג שאתה סוחב על עצמך זיכרונות רעים. נניח. אם תטפל בזיכרונות הרעים, לא יחרב לך הגב. אז הוא מטפל בזיכרונות הרעים ולא כואב לו הגב. נגיד, אבל למה זה קרה? הוא טיפל בזיכרונות הרעים, ואז הוא היה פחות לחוץ, ואז בעבודה הוא ישב יותר זקוף, ואז לא כאב לו הגב. אבל לא בגלל שהוא טיפל בזיכרונות הרעים, לא כאב לו הגב. כאילו, זאת אומרת, אם הוא היה ממשיך לשבת בעבודה, בדיוק, עשה שני ממשי. זאת אומרת, שאם הוא בעבודה היה ממשיך לשבת עקום, לא משנה אם יש לו זיכרונות רעים, עדיין היה כואב לו הגב. ואם הוא היה מתחיל לשבת ישר, גם לא משנה אם הוא היה יושב ישר, גם לא משנה אם יש לו זיכרונות רעים או לא. אם אתה מתמקד במחלה ובקושי שלה, אז אתה יורד ויורד ושוקע, אבל אם אתה עולה מעל זה, מעל הגוף, האם יש סיכויים שאתה כן... מי עולה מעל הגוף? לאיפה הוא עולה מעל הגוף? איזה גוף? מי עולה מעל הגוף? כמו שאנחנו אומרים, אני רוצה את המחלה, אני לא רוצה את המחלה, אני כן רוצה ולא רוצה. זו השילוב הזה של בין לבין. אז אם אני בעצם... בוא נעשה את זה בצורה הזו, נראה איך אנחנו... תראי, אני יכול, אני רוצה להסביר לך משהו, אני יכול בקלות לקחת את מחלת הסרטן כמטאפורה להסביר לך מה המשמעות הרוחנית שלה ומה היא מייצגת, ואם תתקני את זה, זה יפתור לך את הסרטן. אני יכול להסביר את זה. ויותר מזה, אני גם יכול להתחייב לך שאם תפתרי את מה שאני אומר, גם לא תהיה חולה סרטן. וזה יעבוד לך. אבל מה האמת? שבגשמי שלנו, גם אם תפתרי את זה, תהיה חולת סרטן. כאילו, זה לא נכון שאם תחשבי נכון, אז תחי לנצח. כאילו, זה לא נכון. כאילו, מה מייצג מחלה? מוות זה גם מחלה, נכון? כן. עכשיו, מה האמת? שאם נגיד עכשיו תחשבי נכון, אז תחי לנצח. למה תחי לנצח? כי את לא תזדהי עם הגוף, את תזדהי עם הנשמה, והנשמה חיה לנצח, ואז תחי לנצח, נגיד. אבל מה האמת? שהגוף עדיין ימות. כאילו, זה לא שינה את זה שהגוף ימות. זה נכון שבחוויה הסובייקטיבית שלך, מבחינתך, לא יטריד אותך יותר המוות. אבל הגוף עדיין ימות. מה שאני בא להגיד, שהסרטן עדיין נשאר. כאילו, זה לא יהיה נכון לומר שמישהו שהוא חולה סרטן, זה בגלל שהוא חושב עקום. זה לא נכון. זה יהיה נכון לומר שמי שמציג לו שהוא חולה סרטן, זה בגלל שהוא חושב עקום. זה כן נכון. או מי שיש בדיכאון מזה שהוא חולה סרטן, זה בגלל שהוא חושב עקום. אז זה לא יהיה נכון לומר שעצם שהוא חושב, זה שהוא חולה סרטן, זה אומר שהוא חושב עקום. זה לא נכון. מה את מבינה? בוא נעשה את זה... דברי. אני רוצה איך להיכנס... דברי. אני רוצה את מחלת הסרטן. אני לא רוצה את מחלת הסרטן. אוקיי? אם אני מגיעה לאמצע, שאני כן רוצה... למה האמצע זה שכן רוצה? האמצע זה לא משנה. לא משנה אם אני כן רוצה או לא רוצה. יש רוצה, יש לא רוצה ויש לא אכפת לי. יש רוצה, יש לא רוצה ויש לא אכפת לי. לא אכפת לי? יש אני רוצה את המחלה, יש אני לא רוצה את המחלה ויש לא אכפת לי. לא אכפת לי. כשאני מגיעה ללא אכפת לי על זה, אני בעצם כן נמצאת מעל זה, מעל הגוף שלי. אבל זה לא אומר שלא יהיה לך מחלת סרטן, זה לא אומר שלא יהיה אכפת לך שיש לך מחלת סרטן. כן. אז זה פשוט העניין של ההרגשה. כן, אבל זה לא פתר את מחלת הסרטן. יש, אני רוצה שיהיה לי 5 אצבעות, יש, אני לא רוצה שיהיה לי 5 אצבעות, יש, לא אכפת לי. עכשיו, זה משנה אם אתה רוצה או לא רוצה, או פה לא אכפת לך אם יש לי 5 אצבעות או לא. עדיין יש לך 5 אצבעות, זה עובדה. זה תופעה פיזיקלית. עדיין יורד גשם בחוץ. יש, אני רוצה שירד גשם, יש, אני לא רוצה, ויש, לא אכפת לי. אז זה משנה את הגשם. במחשבות זה לא תופעה פיזיקלית? מה? זה תופעה פיזיקלית, אז גם כאן אין שאלה. אז מה השאלה האלה כתחילה? אבל עוד לא הוכח שיש, אבל עוד לא הוכח שיש קשר. לא הוכח שאין קשר בין הדינוזאורים אלינו, גם לא הוכח. כאילו, יש הרבה דברים שלא הוכח שאין קשר. תראי, אין הוכחה שאין קשר בין הנמלים בסין אלינו. הוכח שאין קשר. אולי יום אחד יוכח שיש קשר. אבל בינתיים לא הוכח שיש קשר, נכון? זה לא אומר שזה לא קשור.
זה שלא הוכח, לא אומר שלא קשור. נכון, אבל יש אין סוף דברים שיכול להיות שהם קשורים. יכול להיות שגם המיקום של הכוס משפיע על היקום. יכול להיות, הוכח שאין קשר. אם היא שואלת אם יש קשר בין מחשבות לסרטן, ואתה אומר חד משמעית לא, אני אומר שזה לא הוכח. אבל גם את זה לא, אבל באותו מידה היא גם יכולה לשאול אותי, יש קשר בין התאורה בחדר לסרטן? גם כן לא הוכח שאין. יכולה לשאול אותי על כל דבר, יש קשר בין המחיר של העת הזה לסרטן? גם לא הוכח שאין. אתה יכול להוכיח שאין קשר? תכלס גם אפשר להוכיח שיש קשר, כי המחיר של העת גרם אצל אנשים מסוימים ללחץ או לרוגע. אז זה השפיע לאנשים אחרים, השפיע לאנשים אחרים, וזה השפיע לו שהיה חולה סרטן. יש קשר בין כל דבר בעולם. מה המסקנה? שמחירי העת אחראים במחלת הסרטן. ויש אין סוף דברים כאלה, לכן זה לא רלוונטי. תראי, אני אסביר לך בפרקטיקה. אם אדם חולה סרטן והוא לא רוצה את חולה סרטן, על פי הפשט, שילך לטיפול הרפואי. זה הכל. זה נכון שאם הוא יהיה יותר רגוע ויותר זה ויותר זה, כנראה שהוא גם יתחיל לחיות בצורה אחרת, ואז זה יכול להשפיע ברמה הפיזית. אבל עצם זה שהוא יחשוב אחרת, זה לא מחייב את זה שהוא יהיה בריא. זה לא מחייב את זה, הוא יכול לחשוב, בינם, אם נשים אותו בחדר סגור, הוא יכול לחשוב כמה שהוא רוצה שהוא אמור לחיות והוא ימות מרעב בסוף. אבל אז לכל כיוון זה לא מחייב. לכל כיוון זה לא מחייב. גם עושה את הטיפול הרפואי הקונבנציונלי, זה לא מחייב שום דבר. אבל יש יותר סיכוי. שום דבר לא מחייב כלום. אבל אני אומר, אם יש לך בעיה פיזית, תפתור אותה בקטע פיזי. עכשיו, אם בלעם חולה סרטן והוא אומר, אני רוצה שלא יפריע לי שאני חולה סרטן, או לדעת לקבל את מחלת הסרטן בצורה אחרת, אז אתה כן צריך לשנות את החשיבה שלך, כי התחושה תלויה בחשיבה. אבל זה משהו אחר, אבל אם אתה רוצה לדעת מה הפגם הרוחני שפגמתי שאני צריך לתקן כדי לא להיות חולה סרטן, אין כזה. הפגם הוא בזה שאתה עצם זה שאתה מיכל קיים, זה כבר פגם. אתה קיים, יש לך חסרונות ו... מה טוב להיות חולה סרטן? מה טוב? אחד הדברים הטובים מחלת סרטן, שאם אתה חולה סרטן, ביום שמגלים לך שאתה חולה סרטן, ביום, רוב הבעות שאלה לך קודם, לא מעניינות אותך יותר. ביום שאגידו לך שאתה לא חולה סרטן, באותו יום, הבעות חוזרות. אתה האמת או לא האמת? אני חושב שאתה לא חולה סרטן, יש לך בעות אחרות. אתה חולה סרטן, כל האנרגיה של הבעות הקטנות התפספה לבנים. נתנקזת לבעיה אחת. פתרנו את זה, זה חוזר לקטנות, זה? אתה קיים, יש לך רצון, זה הכל. לא משנה, אם זה לא זה יהיה משהו אחר. אלא מה, שאם אנשים יחשבו את זה, הם גם לא יטפלו בשום דבר, והם לא יטפלו בשום דבר, אז גם לא יהיה חיים, לכן המוח משלה אותך, לא, לא, אתה תפתור את זה ויהיה טוב. אז אתה פותר את זה, ויהיה בעיה אחרת. תקשיבי, כשאמרו לך שיש איזה פגם רוחני שצריך לתקן אותו, מישהו בדק את זה? מישהו הוכיח את זה? או שפשוט אנשים מעדיפים להאמין שזה ככה? תראי, איך אפשר לדעת אם זה נכון או לא? נגיד שמישהו אומר, יש גוף רוחני, ואם תפתור את הגוף הרוחני, זה יתרפא לך את הגוף הגשמי. יש הרבה מקומות ככה שמדברים על זה, ואנשים... אבל מה הבעיה? שאף אחד לא מוכן להתחייב שזה יעבוד תמיד ב-100% מהמקרים. האם אותו אחד מוכן להתחייב ש-100% מהמקרים זה יעבוד? ושאין אפשרות שהוא יושא אי פעם שזה לא יעבוד, כי משהו, אם זה חוק, אז זה אמור תמיד לעבוד, זה לא יכול... טוב, אתה יודע, שם זה לא עבד. למה לא עבד? צריך לעבוד תמיד. אם יש חוק, זה תמיד אמור לעבוד. עכשיו, אני לא אומר שברפואה זה תמיד עובד, אבל אני אומר שברפואה, אם זה לא עובד, אפשר להסביר מה עבד, מה לא עבד, למה זה עבד, למה זה לא עבד. פה זה משהו מיסטי, באותו מידה אפשר להגיד לך כל אמונה, אם תקרא הרבה תהילים, לא תהיה חולה סרטן. אפשר להגיד, ויש אנשים שזה עבד להם, כן, הם קראו תהילים, אז קשור לתהילים. יש גם מוסלמים שקראו בקוראן וזה התרפו. יש גם נוצרים שתרמו לג'יזס, וזה גם תעזר להם. אז מה זה אומר? זאת אומרת ש... אני דעתי ש... סליחה? לא, אני רק, רגע, שנייה, זאת אומרת שאי אפשר למנוע את הדבר הזה. סרטן כשהוא מגיע, הוא מגיע. לא, זו תופעה פיזיולוגית, ואת יכולה למנוע אותה בדרכים פיזיולוגיות, בהנחה שאת יכולה. אבל בדרך פיזית, אם בא מולך רכב ואת רוצה למנוע את זה, זה משנה מה תחשבי, את צריכה לזוז.
אם לא תזוזי, את יכולה לחשוב מה שאת רוצה, רכב ייכנס בך. אם את אומרת, אני רוצה לשנות את החוויה שאני חווה את זה שהרכב נכנס בי, את זה אפשר לשנות בחשיבה. אבל אם את רוצה שהרכב לא ייכנס בך, אין, זה הרכב מולך, את צריכה לזוז. ראיתי איזה תוכנית על רופאה שעשתה תחקיר בערוץ 8 לגבי הנושא של אנשים שחוו ניסים ונפלאות ועבריו, ובאמת המסקנה היא שהם... המסקנה שלה במחקר הספציפי הזה. שהם פשוט האמינו. גם כמו שאת... היא עשתה גם את המחקר עם הכדורים, שאתה נותן כדורי... נסים לצבע. כן, בדיוק. ואנשים באמת האמינו ו... והתגברו, הנפש גברה על הפיזי. הנפש גברה על הפיזי? כלומר, האמונה גברה על ה... את זה היא לא הוכיחה. כאילו אולי האמונה... איך מוכיח? איך אפשר להוכיח אם האמונה גברה על הפיזי או לא? כי אם הם נתנו לבדיקה... צריך לבודד רק את זה. עשו מחקרים. אם היא נתנה כדורים לקבוצה אחת... דמה. ולקבוצה השנייה... אמיתיים. בקבוצה אחת 90% מהאנשים שם הבריאו, ובקבוצה השנייה לא. אז המסקנה היא לא שבאמת... לא, איפה? בדמי זה עבד יותר או פחות? מה? בתרופת דמי זה עבד יותר או פחות? לא, מה היה במחקר? לא, מה זה סליחה, זה היה... מה? תואם. תואם, סליחה, כן. אבל זה באמת היה תואם? כן, לפי מה שהיא אומרת, לפי המחקרים שלה. אז היא מבלפת. היא מבלפת. למה אבל? ואני אוכיח לך. לקחו 100 אנשים, לקחו 100 אנשים, חתכו להם את היד. 50 מהם הכניסו לחדר ניתוח, חיברו את היד בחזרה, 50 מהם הכניסו אותם למחשף. ואמרו לו, תתפלל הרבה שהיד תתחבר. 100% מהמחשף יצאו בלי יד, 100% מהרופאים יצאו עם יד. זה נכון או לא נכון? כאילו, אם זה נכון, אז זה צריך לעבוד בכל קנה מידה. אם זה באמת נכון שהפלסבו, שאם אתה מאמין שזה יעבוד, זה עובד כמו שבאמת טיפלת רפואית, אז למה זה עובד רק בבעיות קטנות? זה צריך לעבוד בכל בעיה. אם זה באמת נכון, שיקחו 100 אנשים, ישימו את היד באש, ואז חלק ייתנו להם טיפול תרופתי, וחלק לא. חלק רק יאמינו שזה צריך לעבור. ונראה אם זה באמת אותו אחוזים. שם זה כבר לא יהיה אותו אחוזים, שם זה... מישהו במזל זה יעבור לו, וכל השאר לא יעבור להם. הפלסבו, ובאחרים זה יהיה אחרת, נכון? נכון או לא נכון? אלא מה? שהיא לקחה מחלה שהיא לא באמת מחלה, היא לקחה מחלה שמספיק שאם תאכל קצת יותר טוב אתה תהיה בריא, אז היא אמרה, טוב, לילה ניתן דבר ולילה ניתן תרופה אמיתית. או שהיא לקחה מחלה שתרופה שלה לא כל כך עוזרת. גם יכול להיות, יכול להיות שגם התרופה בכל מקרה לא עוזרת. אני שואל את השאלה איך מודדה את האמונה. זאת אומרת, האמונה עשתה איך מודדה. לא, אפשר להכניס לחדר סגור 100 אנשים, ל-50 לתת אוכל, ל-50 לא לתת, במקום לתת להם אוכל, לתת להם ספר תהילים. ולא, אלה יאמינו שהם אמורים לצאת שבעים, ואלה יאכלו. זה יעבוד ליום אחד, במים. אחר כך זה לא יעבוד יותר. הם יימו אותו. אה? הם לא יהיו יותר רעבים. אבל איך זה עבד יום במים? מה האמת? זה לא עבד יום במים. פשוט הדחיקו ביום במים אלה, הם היו חשבו יותר על משהו אחר ולא על הרעב. תכלס, זה גם לא עבד יום במים. אחרי 3 שעות כבר יריעו, גידו להם, תרימו 2 קילו, אלה יתעייפו, אלה לא. טוב. יש לי שאלה אחת. כן, דבר. אוקיי. זה, הבנו את הנושא? אפשר לשאול שאלה על זה? כן. אני ראיתי מחקר שעשו עם מיס תפוזים, סטודנטים נתנו. כן. ושם האחוזים, אני לא זוכר כמה, זה 60%, משהו כזה. 60%? כאילו פער משמעותי. משמעותי. בין אלה ששתו את המיס תפוזים, הדמי, נו. כאילו יש לו תרכיז של זיכרון. מה? ריכוז לזיכרון, ויש לו שם. שאלה איך מסבירים את זה? איך מסבירים את מה? מה היה בכלל? לא, מה אתה חושב שהיה? מה סיפרו לך שהיה? לחלק נתנו מסתפוזים. לחלק נתנו מסתפוזים? לחלק נתנו, ואמרו להם ש... שמשפר את הזיכרון, ולחלק אמרו להם שזה רגיל. כן. אז כל אלה שלקחו את ה... מסתפוזים משפר זיכרון. ההצלחה שלהם וכמה מדדים היו גבוהים, לא זוכר, 70%, 70%. אם אומרים למישהו לפני המבחן, אתה לא תצליח במבחן, אז הוא לומד פחות טוב, אז הוא לא מצליח. אם אומרים למישהו, תקשיב, לפני המבחן... לא, לפני המבחן עצמו נתנו להם, לא נתנו להם לפני זה. כשהם חסו ל... אם אומרים למישהו, לפני... מי אומרים למישהו? קיבלו את הכוס שתייה. כן, כן.
אבל מעניין, למה לא עשו את זה הפוך? טוב, סתם, תקשיב. אם לפני בחינה אומרים לך, תקשיב, אתה עכשיו יש לך סיכוי יותר טוב להצליח בבחינה, במילה, אתה מתרכז יותר טוב, כי אתה אומר, אמרו לי שאני יכול להצליח, אני אתרכז יותר טוב, יש סיכוי שאם אני אתאמץ יותר, אני אצליח יותר. זאת אומרת שיש דברים שהאמונה כן משפיעה עליהם. לא, לא, בסדר. אז אולי אם אתה מאמין יותר, יש לך סיכוי יותר טוב לרצח. יש דברים שכשאתה ניגש אליהם בביטחון ועם תקווה, זה לא נכון. עוד פעם, אני אסביר לגבי המבחן. שנייה, אני אסביר לגבי המבחן. במבחן, הם פשוט התרכזו יותר במבחן, כי הם חשבו שיש להם יותר סיכוי להצליח. למה? אם אני יודעת שאני מצליחה, אז אני יכולה להתרכז פחות. איך היו יכולים לבדוק את זה? איך נגיד יכולים לבדוק את זה? אם נגיד, השאלה היא מה הדרך למדוד כמה מאמץ הם התאמצו כדי להצליח במבחן, ונגיד לדוגמה, אם נגיד היו יכולים לעשות כזה דבר, נגיד לתת לאנשים לעשות מבחן, לראות כמה הם קיבלו במבחן. ואז, לדוגמה, לראות כמה הם התאמצו איכשהו לאמוד, כמה שניות הם חשבו על כל תשובה ובאיזה רמת ריכוז. אז להגיד להם, אוקיי, עכשיו אנחנו תשתו את זה, זה משפר זיכרון, ונגיד, ולהכניס אותם עוד פעם למבחן, ונבדוק שהם לא מתאמצים יותר. אתה מבין? ואז אתה אומר, בגלל שהם האמינו שהם הצליחו, הם הצליחו. אבל מה שקרה בפועל, שכשאמרו לו, אתה תצליח יותר, אז הוא היה יותר רגוע, הוא היה פחות בלחץ, הוא התרכז יותר, הוא חשב יותר, ולכן הוא הצליח. אבל אם היה עושה את זה, גם בלי הדמה, הוא גם היה מצליח. הוא הצליח לא בגלל, בגלל שהוא האמין, הוא הצליח בגלל שהוא התרכז יותר. אתה הבנת? ולהתרכז יותר בגלל שהוא ימין. סבבה, אבל בסוף ההצלחה, אבל הוא גם יכול להתרכז יותר מסיבות אחרות. מה שגרם להצלחה זה לא האמונה, מה שגרם להצלחה זה שהוא יתרכז יותר. אם הוא עושה לפחות מדיטציה, אולי הוא גם היה מצליח. אם הוא היה מאמין במוחמד, הוא גם היה מצליח. אבל זה לא בגלל מוחמד, זה בגלל שהוא יתרכז יותר. אבל אפשר להגיד את זה בוודאות שאולי מחשבה כן גורמת לשינוי, אבל אולי כן. זה שאין מדד, כאילו, זה לא, כרגע זה לא אומר, אולי אפשר להוכיח את זה, אולי זה כן... יש הרבה. שהמחשבה כשעצמה, אולי היא משפיעה. נכון? יכול להיות, יכול להיות. יכול להיות שגם הרבה דברים יכולים להיות, את יודעת. יכול להיות שהעיצוב של הבית, של השכנים שלך משפיע עלייך? יכול להיות. יכול להיות, כן. אז אולי תלכי תדברי איתם שישנו את הסדר של הבית. למה את לא עושה את זה? יש לך הרבה מאוד שכנים. אין לזה פתרון. בקיצור, מיכול להיות אי אפשר, לא מתפקדים לפי יכול להיות. מה זה יכול להיות? זאת עוד אופציה. אם יכול להיות שיש אלוהים, יכול להיות שמוחמד צודק, ויכול להיות שישו צודק, אז למי נאמין? לא, אתה נוצרי או יהודי, אז תלך לפי הרשב. למה? הפוך. אתה צריך ללכת לפי הרוב. אם רוב העולם הם נוצרים או מוסלמים או יהודים, מה הם? לא, בוא נגיד מה הדתות, נניח. סינים. לך אחרי הרוב בכלל. בקיצור, עדיף לברר את האמת ולצאת מהאולי. אבל איך אפשר להגיד אמת? זה משהו שהוא לא מוחלט. גם לכיוון הזה וגם לכיוון הזה זה לא מוחלט. אתה לא יכול להגיד בוודאות כזה דבר. זה מוחלט שאם יש לך בגוף תא סרטני מסוים, ויוציאו אותו, לא יהיה לתא סרטני, זה מוחלט. אם אתה תחשוב מחשבות, זה יכול להישאר בעולם המחשבות. זה לא מוחלט. איפה תשקיע, במוחלט או בלא מוחלט? כרגע. כרגע זה ככה, אבל יכול להיות שאולי זה... אני שמעתי על רב אחד שהוא כל חייו האמין שהתורה תשמור עליו, ושהתורה תרפא אותו, ושכל התרופות כתובות בתורה, ושכל החוכמות שבעולם מופיעות בתורה, ושאין איסורים בלי חטא, ואין מיטה בלי אבון. בסופו של דבר שהוא היה חולה, הוא הלך לרופא. זה גם לא עזר לו. מה המסקנה? אם תלך לרופא, אולי זה יעזור. מסקנה לנסות את שניהם אולי. אוקיי, תנסי, אבל אני אומר, אל תדלגי על כל המחשבים, אל תדלגי על כל הרואי עתידות ועל כל המתקשרים. עכשיו, השאלה מה יקרה, אם יום אחד שני מתקשרים יגידו לך לעשות דבר הפוך. מה אז תעשי? לרופא. אז מה שתלכי לרופא? רגע, מתי זה הוכחה שזה עובד? כשאתה מבודד... כשלא. מה? שיהיה לי יש מאיים, כאילו... מה זאת אומרת? למרות שלא למד, הוא הצליח. זה הוכחה?
הוא לא ידע מזה כלום, וכן. אתה צריך לבודד רכיב ספציפי, ולראות שלא היה שום פעולה נוספת שקרתה חוץ ממנו. יכול להיות לדוגמה? אם לדוגמה נגיד ספר תהילים, נניח. נגיד שבן אדם שם ספר תהילים בגרביים, שחקן כדורגל, והוא מנצח. שאלה היא מה יקרה אם הוא שם לו את הספר בלי שהוא יודע ששמו לו את הספר, הוא גם היה מנצח יותר? זאת השאלה. אבל בהנחה שכל הפרמטרים נשארו זהים.